תכירו, זה אריה, עובד ותיק בהנסון. שלום, שלום חברים! בבקשה ללכת רק בשבילים להולכי הרגל. יש פה הרבה משאיות נוסעות. בכל בוקר כשאריה פותח את הארון, הוא לא מתלבט ולובש בגדים ארוכים, בעלי נראות גבוהה, נעלי בטיחות תקניות, קסדה, משקפי מגן ואטמי אוזניים. בוקר טוב, אריה. אשתי הכינה עוגיות, רוצה קפה? בודק את המשאית ובא. בכל תחילת יום חשוב לבדוק את תקינות המשאית, תאורה ומגבים, צמיגים ולחץ אוויר, מצלמות וחיישנים, התקנים וחבקים רופפים, סולם ושוקתות וקוצב מים. אריה, גש לעמדת ההטענה. הנסון מזהירה מכוויות כתוצאה מתנועה עם שתייה חמה מאוד, וכמובן להקפיד על סדר וניקיון בסביבתנו. לצורך בקרה נסובב את המיקסר בכניסה להעמסה בסיבובים נגדיים. במשך כל עלייה וירידה במדרגות או מסולם, חשוב לאחוז ב3 נקודות אחיזה. בזמן נסיעה לאחור, שדה הראייה מוגבל. יש להיעזר במצלמת רוורס או מכווין ליתר ביטחון. לצורך העמסת הבטון נשנה את כיוון הסיבוב של המערבל. במהלך העמסה נמלא מים בדוד ונקפיד להיות עם אטמי אוזניים. כשנסיים, נבצע 4 דקות ערבול של הבטון. לאחר מכן נקבל תעודת משלוח מהסדרן והודעה מהאפליקציה עם פרטי ההובלה. נשטוף את המערבל מאחור, מאבק ואגרגטים, ואם נתבקש, נבצע בדיקת קונוס. בסיום נדווח באפליקציה על תחילת נסיעה. במסך זה יופיע שעון פריקה של 90 דקות ויעד אתר הבנייה. להתמצאות בדרך ניתן לחייג לנהגים שפרקו שם קודם. אם מופיע סימון זה, נדע שגם ללקוח יש אפליקציה ונתחיל בנסיעה. לנסיעה בטוחה חשוב להימנע משיחות יזומות, להקפיד על חוקי התנועה בדגש על תשומת לב לצד ימין של המשאית ולאחוז בהגה בשתי ידיים. בהגעה לאתר נבצע נוהל אגס. אם יש מפגעים בסביבה, נעצור ונעדכן את הסדרן. לאחר הגעה לאתר וחנייה בטוחה, נעדכן באפליקציה הגעתי לאתר, ותיפתח רשימת אנשי קשר מאתר הבנייה. מזל שתפסתי ב3 נקודות אחיזה. לפני תחילת הפריקה יש להרבל את הבטון כ3 דקות. בסיום הערבול, עם תחילת הפריקה, נדווח באפליקציה תחילת פריקה. שים לב שאתה לא חורג בשעון הפריקה מ-90 דקות. בפריקה עם דוד, אנו נתפעל את מכלולי המערבל, ועתת האתר יתפעל את הדוד. נתבונן היטב ונבחן את עבידות הבטון, ואם איננו עביד, נדווח למפעל. בזמן זה ולאורך כל הימצאותך באתר, חשוב להיזהר מנקודות הימחצות, בדגש על אזור משאבת הבטון. תוך כדי הפריקה נעקוב אחרי תהליך נטילת מדגם על ידי מעבדה חיצונית. במידת הצורך ועל פי הוראות המפעל, ניקח מדגם לבדיקה עצמית. בתום הפריקה נדווח באפליקציה על סיום פריקה. נשטוף את שוקת המערבל במקום המאושר לשטיפה, נחתים תעודת משלוח ונצלם אותה באפליקציה. עוד פריקה בטוחה עברה בהצלחה. זהו, אני חוזר למפעל, מחכה לי שם קפה.